Michel, depuis 1988, a créé à Tel Aviv la revue Le Vent. Ensuite, les éditions Le Vent ont pris la relève. Et pour présenter Michel, en fait, c'est en son honneur que cette soirée a lieu. Après, on pourra en parler peut-être en hébreu. Mais ce que je veux dire, c'est que, parce que quelqu'un d'autre devait le faire, mais bon, je prends ça au pied levé. Donc, il est professeur de littérature comparée et docteur en sémiotique textuelle, poète, donc vraiment un grand poète, je peux dire, traducteur de littérature hébraïque. Il a traduit évidemment Yehuda Amichai, Dalia Ravikovic, Aaron Shabtai, David Vogel, Ronnie Semek, Amir Or et d'autres. Il dirige donc la revue Le Vent et les cahiers de l'espace méditerranéen qu'il a fondé donc en 88 à Tel Aviv. Il vit aujourd'hui à Montpellier et sa vocation est de promouvoir un dialogue pour la paix entre les trois rives de la Méditerranée. Alors si tu veux, tu peux le dire en hébreu, en raccourci. כן, ונסה אמרה דברים יפים עליי, אבל שהיו, הייתי מרצה באוניברסיטת בן גוריון בנגב, ונכון, ב-88 הקמתי את הרבעון לבנט, בלי להכיר ז'קלין קלנוף. זה היה פשוט שאחר כך אני הבנתי שהיו כאן קודמים בארץ שחשבו לקרב את החופים, כן, של המזרח. ועיסוק הגדול שלי, אם אפשר להגיד מבחינת הזמן, זה לתרגם. תרגמתי זה ככה ששמתי רגל על הארץ. דוד אבידן, זה היה משהו גאוני ואכזרי, כן, אבידן היה משהו גדול. ומתל אביב עברתי לירושלים וגיליתי יהודה עמיחי. איתו גיליתי את הכל. ההיסטוריה שלי, יהדות וירושלים, ומה זה אנושות, מה הפונקציה של התפקיד של השירה. הבנתי הרבה דברים שמלווים אותי עד היום הזה, כאשר אני במונפליה, הזכרת, בחוף ממול לתל אביב, אני במונפליה ומתרגם וגם כותב. לבנט, סך הכל לבנט זה אלפי דפים של רבעון וספרים שאני חושב בלי צניעות שהם ניסו לקרב לא את השלום, אלס, אבל אנשי ים התיכון, ערבים כיהודים ואחרים, יש דמויות מסוימות שפגשתי ומסלמים, הם סמלים לפרויקט הזה. סמיר אל-קאסם שפגשתי בהתחלה, נעים הריידי, שהוא היה גדול, רוני שישנו כאן, יושב, רוני מלווה אותנו, מלווה את הפרויקט. כל הקונספט של המזרח, אני איתו. מזרח זה השמש קם בבוקר, כן, כל בוקר. אנחנו מודלקים על ידי השמש הזה, ומנסים להמשיך בפסטיבלים, בפרסומים. אנחנו עכשיו הוצאנו מהדורות דו-לשוניות בלבנט שלנו, ספר של ונסה, ספר של רויטל, שלא יודע עד כמה אתם מכירים כאן, מרים נייגר, פליישמן, זהו, ויש לנו פרויקטים.
למזלנו קיבלנו למרות ועם הכל, כמו הנשיא שלנו אומר, כן, en même temps, יש דברים לא טובים ויש דברים טובים, כמו הסכמי אברהם במפרץ, ולאור זה קיבלנו שירה ממשורר אומן מצוין, רוני, אני סיפרתי לך, ויש לנו פרויקטים עם מדינות, עם סופרים ומשוררים ערבים. כן, אדוניס, ספר של אדוניס, זה מה שאני בשלב זה יכול להגיד. רוני, אני מזמינה אותך פה, כי אני אקרא כמה שירים של מישל, זה הספר האחרון, זה נקרא קריer à l'étoile, ואני יכולה לבחור כמה, ותרגיש חופשי לקרוא אותם בעברית. קריer à l'étoile, זאת אומרת, הכותרת הזאת, בעצם בא מקלוד ויז'ה, קלוד ויז'ה, המשורר הצרפתי היהודי, שגר חלקית בצרפת וחלקית בירושלים. ערב טוב לכולם, תענוג להיות פה. אני לא יודע אם ראיתם, אבל בהזמנה לערב כתוב שהערב הזה הוא גם הומאז' לשני משוררים שמישל תרגם, נעים הריידי ויהודה עמיחי, וגם אני מאוד שמח שחנה עמיחי נמצאת פה איתנו, ואני רוצה לספר דבר שקשור לעמיחי. הספר הראשון של מישל, של תרגומי מישל שיצא בצרפת, יצא בהוצאה המדהימה אקט סוד, אמרתי נכון, שהיא כמו גלימר, וזה הספר שירים של יהודה עמיחי. זה היה כמו, עכשיו אקט סוד מוציאים בודלר, מוציאים רמבו, מוציאים, והספר של יהודה עמיחי, אני ראיתי אותו בפנק ובעוד חנויות, עומד בחלון ראווה ליד הספרים האלה, ואיזה גאוות יחידה הייתה לי שראיתי את זה בתור אדם שמעריץ, ואני אומר את זה על 3 אנשים, את יהודה עמיחי, פתאום לראות אותו כאן. אז אני חושב שלפני שירים של מישל ברשותך, לכבוד האנשים שהערב הזה גם לכבודם, 2 שירים על ירושלים, והראשון זה שיר של יהודה עמיחי שאומר ככה: ירושלים, עיר נמל על שפת הנצח, הר הבית, אונייה גדולה, ספינת שעשועים מפוארת. מהשנבי כותלה המערבי מסתכלים קדושים, עליזים, נוסעים, חסידים, ברציף מנפנפים לשלום, צועקים הדעת להתראות. היא תמיד מגיעה, תמיד מפליגה, והגדרות והרציפים והשוטרים והדגלים והתרנים הגבוהים של כנסיות ומסגדים והרובות של בתי הכנסת והסירות של הלל וגלי הרים, כל שופר נשמע. עוד אחד הפליגה, מלאכי יום כיפור במדים לבנים, מטפסים בין סולמות וחבלים של תפילות בדוקות, והמסע ומתן והשערים וכיפות הזהב. ירושלים היא ונציה של אלוהים. איזה שורה. אני יכולה לקרוא אותו בצרפתית. מעולה. Jérusalem est un port de l'éternité, le mont du temple, un immense navire, un magnifique bateau de plaisance. Des hublots du mur occidental guettent de joyeux saints en partance. Chassidim sur le quai, agitant les mains, criant « Bon voyage », Jérusalem est toujours en train d'arriver et de partir. Les barrières, les quais, les policiers, les drapeaux, le mat érigé des églises, les mosquées, la cheminée des synagogues et les canaux de psaumes et les vagues des collines, un son de cornes annonce un autre départ. Les matelots de Yom Kippour, en blanc, uniformes, grimpent sur les échelles et les cordages de prières sûres, et le commerce et les portes et les coupoles d'or. Jérusalem est la Venise de Dieu. אם הייתי יודע צרפתית, הייתי אומר בצרפתית תרגום מדהים. נעים הריידי, גם שיר על ירושלים, אהובתי ירושלים. מישל ונעים ניהלו יחסי תרגום מעולים. מישל תרגם כמה ספרים של נעים שיצאו כאן בארץ, היה מוזמן קבוע לפסטיבל במרר,
והנה שיר שנעים כתב על ירושלים. היו הייתה ילדה יפה, ילדה יפה כמו בשמיים, היא הייתה יפהפייה ולה קראו ירושלים. את הילדה אהבו כולם, אני אהבתי שבעתיים, וכשגדלה כולם ניסו לחתוך אותה לשניים. והיא בכתה מרוב יגון שלא יקלקלו את המספריים, על שני דברים היא לא ויתרה, על התפילה והשמיים. היו הייתה ילדה יפה, עכשיו יפה כפליים. ועכשיו שני שירים של מישל, שיר שהופיע בעיתון 77, והשיר נקרא מטאפורה. וכותב מישל ככה: אילו המטאפורה הייתה עין או פרח, דבר מה שישחרר אותנו מן השירה. כביש הבדולח של ההוויה, ספינה שבכוחה להשליך חבל כדי לאחוז בזיכרונות הים, במלאך ולשכוח את עץ השדה כדי להפוך למילה שאינה כמלה תחת הכובד. המתרגמת היא רותם עטר, שגם תרגמה את השיר השני שמופיע באנתולוגיה שנקראת כחול אינו מרעיש, שירה צרפתית 1960-2020, ננו פואטיקה, משוררים צרפתים בדור שאחרי הדור של ז'אק פרבר ורמבו ובודלר, ומישל כותב כך: מהו הגוף? לא יותר מאשר אתר בעירה להוויה המתחככת באור, כמו הרקמות בגרון חנוק, מזרעי שמש אל מילים שיותר להעיר את היעדרך, ועל האור הזה שידריכך למרות הכל אל הסוד. מישל אליאל. תודה. כן. אני אקרא עוד שירים מיהודה עמיחי. Après Auschwitz, il n'y a pas de théologie. La fumée blanche qui sort des cheminées du Vatican signifie que les cardinaux se sont choisis un pape. C'est une fumée noire qui monte des crématoires d'Auschwitz pour dire que Dieu ne s'est pas encore décidé sur le choix du peuple élu. Après Auschwitz, il n'y a pas de théologie. Les matricules au bras des prisonniers de l'extermination sont les numéros de téléphone de Dieu, des numéros sans réponse, aujourd'hui déconnectés, les uns après les autres. Après Auschwitz, il y a une nouvelle théologie. Les Juifs morts dans la Shoah sont devenus maintenant semblables à leur Dieu, qui n'a pas d'image et qui n'a pas de corps. Ils n'ont pas d'image et ils n'ont pas de corps, et ils n'ont pas de corps. Je vais vous lire un autre poème de Yehuda Amichai sur Jérusalem. Quand Jérusalem est en deuil, visiteur et consolateur ne lui laisse pas un jour et une nuit de répit. Pour comble de bon goût, ils n'évoquent ni le mort ni sa vie, mais l'entretiennent des affaires du monde et du jour. Au comble de ses préparatifs, elle n'a pas le temps de porter le deuil. Elle n'a pas encore compris qu'elle a à la fois la morte et celle qui porte le deuil. On ne la laissera pas s'asseoir seule, mais elle garde les anciens lieux de prière, comme une mère garde la chambre d'un fils tombé à la guerre. Elle n'y changera rien, elle n'ouvrira pas le rideau. בעברית. כן. ירושלים יושבת ישיבת אבלים. היא יושבת שבעה ומבקרים ומנחמים, לא ייתנו לה המלוכה יום וליל. וכרוב טוב טעמם לא יזכירו את המת ואת חייו, ורובם ישוחחו איתה על ענייני העולם ועל היומיום, ומרוב תבונה אין לה זמן להתאבל. והיא עוד לא הכינה שהיא בעצמה גם המתה וגם המתאבלת, ולא ייתנו לה לשבת לבד, אבל היא שומרת על בתי התפילה הישנים, כמו אם ששומרת על החדר של בנה שנפל במלחמה, ולא תשנה בו מאום ולא תפתח
את הווילון. עכשיו אני שלי ושל מירון. קודם כל, מישל, כן. אני אקרא את מישל. מישל. אוקיי? יש לך את זה גם בפנים? לא. Ok, so. Alors, Michel, donc crié à l'étoile, Michel Écart Elial, le juste eut-il les lèvres scellées, sait vers quel visage le mot est tourné. Chaque mot est un visage, une île lointaine, un estuaire d'infini, un peu plus haut, un peu plus loin, un peu plus bleu. Recevant le souffle de face, il s'élargit à l'appel. À cette heure qui advint, je sais que tu sais. Dans l'intervalle des jours, une peau étoile, le monde. Dans la douleur, quelle heure du monde diffère pour rêver encore? Oui, Amiral, personnellement, m'a appris à célébrer. La poésie est une célébration. Shiraz et les Shaber. Les Shaber. Beshem Ahava ve'Afsed. L'amour et la perte. Et ce sont les deux axes qui, personnellement, orientent mes choix de traduction et mes choix d'écriture. Alors, dans la poésie européenne, il y a Rilke, bien sûr, il y a des poètes phares. Et avec la poésie hébraïque, Amichai, bien sûr, la Bible, Tanakh. Je voudrais dire un poème de Yelu Amichai qui parle de la célébration. Le prochain livre d'Amichai en français aura ce titre, La poésie est une célébration, qui est une phrase qu'il a prononcée. La solitude est toujours au milieu, protégée et fortifiée. L'homme devrait s'y sentir en sécurité, mais non. Quand il finit par sortir, des grottes se forment pour de nouveaux ermites. Que savez-vous sur Jérusalem? Vous ne devez pas savoir des langues. Elles trouvent leur chemin à travers les ruines des maisons. L'homme est un mur de pierre qui bouge. Poème d'amour. C'est toujours le même été, si proche. Ne pas rentrer chez soi, ne pas penser. Pensée volatile, nuage sans maître. Tout ce qui se déplace se perd. Si je ne suis pas resté, si ta chevelure s'est ouverte, mes ailes se flétrissent. Mon nom s'efface. Ne plus arriver, mourir un peu. Es-tu encore celle qui ne m'est pas consacrée? Et peut-être un autre poème tout petit, excusez-moi, qui parle de célébration aussi, d'Amichai, qui est un peu qui est l'axe, le pivot de sa poétique pour moi. Je veux célébrer la louange de tout ce qui reste, ici, avec nous, et ne part pas comme les oiseaux migrateurs, et ne fuit pas vers le nord, ni vers le sud, ou ne clame pas « Mon cœur est un Orient, et moi un Occident ». Je veux chanter pour les arbres, qui n'abandonnent pas leurs feuilles et souffrent le feu de l'été et le froid de l'hiver, et pour les hommes qui n'abandonnent pas leurs souvenirs, et souffrent plus que les hommes qui abandonnent tout. Et par-dessus tout, je veux célébrer la louange des amants qui restent ensemble pour la peine et la joie, pour faire une maison, faire des enfants, maintenant et en d'autres saisons. אני רק רוצה להגיד שהיו בתל אביב 3 מישלים. מישל אקארד אליאל, מישל שערך עיתון שעוד מעט אני אזכיר אותו, ומישל אופטובסקי. והם הוציאו עיתון שקראו לו ריאליטה דישראל, והחוברת הראשונה הייתה על תל אביב. ואז מישל אליאל אמר, ואיפה נפרסם את השירים של יהודה עמיחי? ולכבוד זה הם הוציאו חוברת ריאליטה דישראל שהוקדשה לירושלים. ויהודה עמיחי היה הקטר, וכל השירים האחרים היו הקרונות, והשאר הייתה עבודה מדהימה של איוון שוובל. אמרתי את השם נכון? כן. עוד 2 שירים שאני מבקש לקרוא. אחד, מירון איזקסון היה צריך להשתתף היום, מסיבות בריאות של אשתו הוא לא בא, הוא ביקש אותי לקרוא שיר שלו, ואני עושה את זה בשמחה. שפה.
בשפה ארמית אהבה היא רחמים. בשפה נפשית נבהלת אהבה מרחמיה, והאדם פתאום רוצה לומר את דברו. למשל, במילים שאמר החלום, וכעת האדם מחפשן במילון מוחו. אולי השפה שלמד הלילה תסכים לעזור. ומישל יקרא שיר של מירון בצרפתית? יש לך את זה פה? Baiser. אוקיי. Je veux seulement un baiser intérieur. Que ta main cesse d'être dangereuse, familière. Elle se pose sur moi. Ce n'est pas la même caresse qu'une main venue du dehors. Elle disparaît si vite dans la maison familiale. À présent, cherche les signes de la femme que j'ai été. Regarde, j'ai encore sur moi presque tout ce qui a été créé dans mon premier corps de femme. Tu pourrais même retrouver l'empreinte de la naissance et par quelques noms j'ai été nommé. ואני אסיים בקריאה של שיר שלי. שיר שבחרתי, האמת היא בחרתי שירים אחרים, אבל ראיתי פה את חברי הטוב אלמוג בהר, שפרסמתי את השיר הזה, אז הוא התקשר ואמר לי שזה שיר בסדר, אלג'יר. אם הייתה לי עוד ילדה, הייתי קורא לה אלג'יר. ואתם הייתם מסירים בפניי את הכובעים הקולוניאליים וקוראים לי אבו אלג'יר. בבוקר, שהייתה פוקחת עיני שוקולד, הייתי אומר, הנה, אפריקה מתעוררת. והיא הייתה מלטפת את הבלונד בראש אחותה, ובטוחה שגילתה מחדש את הזהב. הגרגירים על שפת הים היו ארגז החול שלה, ובטביעת הרגל של הצרפתים שברחו משם, הייתה מחביאה את התמרים שנשרו מהעצים. אלג'יר, הייתי מהדק ידיים על מעקה המרפסת וקורא לה, אלג'יר, בואי הביתה ותראי איך אני צובע את קיר המזרח במברשת השמש. Algérie. Si j'avais une autre fille, je l'appellerais Algérie. Et vous ôteriez devant moi votre chapeau colonial en m'appelant Abou Algérie. Quand elle ouvrirait le matin, ses yeux chocolat, je dirais « Voilà l'Afrique qui se réveille ». Et elle caresserait la tête blonde de sa sœur, certaine de redécouvrir de l'or. Les grains de sable de la plage seraient son bac à sable, et dans l'empreinte de pas des Français qui se sont enfuis, elle cacherait les dattes tombées des arbres. Agrippée à la rampe du balcon, je l'appellerai « Algérie, rentre à la maison et viens voir comment je peins le mur oriental avec le pinceau du soleil. » Alors, donc j'ai sorti un petit livre qui s'appelle « Poésie organique ». Et c'est le premier de la maison d'édition Le Vent, qui est bilingue, donc en hébreu et en français. Et vous êtes invités après à regarder les livres. Donc celui-ci s'appelle Portrait. Amour talisman, que fais-tu de cette alchimie? Des loups en nous. Fulgurance foudroyante, arc tendu, une façon d'être au monde, un écrire vivre. Nous allons dans la joie, décalés, désignés, amoureux transis, doués pour le nectar, la joie impérissable, béatitude, tu nous tiens. דיוקן, אהבת קמע, מה לעשות באלכימיית הזאבים בתוכנו? מערבולת מסנוורת, קשת דרוכה, להיות בעולם, חיים, כתיבה. צעדים עליזים מיועדים לשינוי, אוהבים בתזוזה. צמאים לנקטר, לשמחה נצחית, אושר, אנחנו שבויים שלך. Donc, celui-ci s'appelle L'inconsolé. Hier encore, Benjamin, j'étais. Souvent, longtemps, je t'ai écouté aux heures inapaisées. Si peu meurtrier, aîné désigné en rien belliqueux, à tes côtés, Abel ne craignait rien. Tu aimais nous nourrir, gorgés de fruits de la terre, la suavité, ton continent.
Tu as omis notre sevrage, continuer après toi, quelle indécence. Météore, quand tu traverses, ne t'étonne pas, du haut de ton phare, de percevoir un soleil noir. אין נחמה. אמש עדיין בנימין תכופות לאורך זמן הקשבתי לך בשעות מצוקה. רחוק מרוצח הבכור אינו לוחם. לצדך הבל לא חשש מדבר. אהבת להאכיל אותנו, לפתם בפירות האדמה, עונג חייך. שכחת לגמול אותנו, לעקוב אחריך, בושה. מטאור בדרך אל תפתע, מצמרת המגדלור, לצפות בשמש שחורה. C'est un poème que j'ai écrit suite au décès de mon frère. Katavti et shirazo achareshe ibadeti et achi. Palpitant, lit d'amour, toujours ouvert, témoin de plis froissés, tout assaut encore permis, si peu émoussé notre ivresse, chatoiement aux subtiles nuances, gonflé de désir comme deux adolescents, épris en écho, sans mascarade ni parodie, vérité criante, communion détonnante. נסערים, מיטת אוהבים פתוחה לעד, עדות קמטי הסדין על קרב מתמשך. ללא בלימה כמעט, השיכרון שלנו זוהר בגוונים רכים. נפוחי תשוקה, שני בני נעורים מהדהדים. ללא מסכות או לעג, אמת צורחת את מפץ האיחוד. Des poèmes de Myriam, Shir le Myriam. Il y a beaucoup d'anges dans la poésie de Myriam. J'aime beaucoup les anges et dans la poésie en général. Donc j'ai choisi ce texte. L'âme n'est pas une colombe blanche, mais un hivernage. L'air du jour plein de réticences et de fausses impressions. La déception recommence par un mais, l'amour par un oui. Et la colère est celle de Dieu sur l'absence d'amour. La douleur, un hélicoptère bourdonne dans la nuit obscure. Nomade dans le cycle du sang, elle pactise avec le corps intérieur, jusqu'à ce que le cerveau la caresse et mette fin à l'errance, en déclarant « Voici ton corps pour maison, la mémoire te laisse la place. Mais quand je dors, les anges viennent réparer mes ailes. Mes épaules se redressent, mes plumes tremblent et se purifient. Et je peux presque voler. » Contact interdit. Tu ne saurais te disperser à tout vent. Pose ton corps sur la neige blanche et molle. Coule-y ta forme. Oui, il est possible de laisser aussi des traces dans l'eau glacée. La terre absorbera ton essence au lever du soleil et au printemps, elle fera pousser les fruits du contact interdit entre la chair brûlante et le cristal de la nature pour pacifier les divisions de l'amour. לא יונה לבנה היא הנשמה, אלא מסעות חורף. אוויר היום מלא הסתייגויות ורשמים כוזבים. אכזבה מתחילה באח, אהבה באה, והכאוס הוא הכעס האלוהי על היעדרה. הכאב, מסוק מטרטר בחשכת הליל, נודד במחזור הדם, מתיידד עם איברים פנימיים, עד שהמוח מניח עליו בחשק את כפו, שם קץ לשיטוט ומצהיר. הלך הגוף לגור בו לצמיתות. הנה הזיכרון כבר מפנה לך מקום. אולם, כשאני ישנה, מלאכים באים לתקן את כתפיי. אז כתפיי מזדקפות, נוצותיי נרעדות ומטהרות, ואני כמעט ויכולה לעוף. עכשיו, כן, אוקיי. מגע אסור. אתה לא יכול לפזר את עצמך לכל הרוחות. שים את גופך על שלג לבן ונימוח, והדבע בו את צורתך. כן, אפשר להשאיר סימנים גם במים קפואים. האדמה תספוג את תמציתך בבוא השמש, ובאביב תנביט את פירות המגע האסור בין הבשר הקודח
לזוך הצונן של הטבע, לפייס את המשוועים לאהבה. Alors, je vais vous présenter maintenant le dernier livre de la collection Le Vent qui s'appelle Femmes hébraïques, qui a été écrit par Revital Berger-Schloman, qui a été aussi ma traductrice. Et je vais commencer donc par le poème qui porte le titre de ce livre, qui s'appelle donc Femmes hébraïques. Sous les ongles d'une femme hébraïque, il y a les traces d'un désert endormi et d'un exil qui pleure, qu'aucune manicure ne peut faire disparaître. Sous les yeux d'une femme hébraïque, il y a les cernes creusées par le soleil de la Méditerranée et les nuits sans aube, qu'aucun maquillage ne peut camoufler. Sous la peau d'une femme hébraïque, il y a les notes des psaumes de louange et des litanies de deuil qu'aucun Mozart ne peut jouer. מתחת עיניי אישה עברית, יש עיגולים של שמש תיכון, ולילות בלי שחר, שאף מייקאפ לא יכול להסתיר. מתחת לאור של אישה עברייה יש תפילות, תהילה ושירי אבלות, שאף מוצרט לא יכול לנגן. Question à Rilke. Même d'une terre sanglante éclot un cantique. Sur les branches rouges et blanches, comme notre histoire, un baiser rare de Magnola. Ta langue croise dans ma bouche les questions. Qui est le premier-né? Le printemps ou la poésie? שאלה לרילקה. גם מאדמה מדממת צומח פיוט. על ענפים מסכימים ומחווים, כמו בהיסטוריה שלנו, בנשיקה מגנוליה מקרית. בלשונך המפלסת, בפה שלי שאלות מי נטל את הבכורה, אביו או שירה. Hommage à Amichai. Ô Jérusalem, ah si j'avais pu t'arborer comme une bague de fiançailles sur mon doigt nu, comme un collier de perles sur mon cou à la nuque raide, comme une couronne d'albâtre sur ma tête couverte, comme le sein pectoral sur mon corps fatigué. Ô Jérusalem, ah, si j'avais pu me parer de tes pierres précieuses qui brillent entre les murailles, m'envelopper dans un talit qui fait luire son éclat, sur mes épaules tombantes, m'enlacer avec toi, sous l'arc-en-ciel, comme une amoureuse, oubliée, recouvrir de l'héritage royal la pâleur de mon sang qui saigne. מחווה לעמיחי, ירושלים, הלוואי והייתי יכולה לענוד אותך כטבעת אירוסין על אצבעי העירומה, כמחרוזת פנינים על צווארי קשה העורף, ככתר בהת על ראשי החפוי, כחושן קדוש על גופי העייף. ירושלים, הלוואי והייתי יכולה להתקשט באבנייך הטובות, הבוהקות בין חומותייך, להתעטף בטלית זוהרת על כתפיי הצנוחות, להתחבק עמך כאהובה נשכחת תחת הקשת, לכסות בירושה מלכות את חברוני המדמם. הספרים של לבנט הם גם דיאלוג מבחינת אומנותי, שילוב בין טקסטים ויצירה אומנותית. ככה כמה אומנים צרפתיים השתתפו כאן לדיאלוג השירי הזה עם ישראלים. אני חושב על מישהו שהוזמן לירושלים לפני כמה שנים עם מירון איזקסון, דני זימרמן. הספר ללי מיכאלי
השתתף האומנית הצרפתית איריס תרג'ימן וכולי. גם הספר של אליאס שנקרא טקסטים ממנו, של אליאס כהן, שיתף פעולה שוב פעם האומן מצפון צרפת, דני זימרמן. Je vais vous lire un dernier poème de Révital Berger-Schloman qui est dédié à son mari, qui s'appelle Gershom. Dans ma main gauche, j'écris l'amour, et la droite embrasse les mots, comme si tu étais le point d'exclamation sur mes lèvres hébraïques. גרשום, בידי השמאלית אני כותבת אהבה, והימנית מנשקת מילים, כמו היית שם, סימן קריאה על שפתיי העבריות. Juste, oui. Alors, est arrivé Lalit Sipi Mikaeli, Naïmeot. ברוך הבא. אוקיי, אז בואי לפה. אני הולכת לקרוא את כמה שירים ממך בצרפתית, ואם את רוצה לקרוא כמה שהחלט בעברית, שהם ירגישו את הסטייל ואת הסגנון. Électricité. Dans la chambre des poèmes, éteins la lumière et écris, sans Dieu, depuis l'enfer. Pour Rabin, je n'étais pas là. Je ne peux témoigner pour l'événement. J'ai pleuré devant la télévision, comme si c'était moi qu'on avait assassiné. La distance du temps est trompeuse, la terre friable et la démocratie instable. Était-ce un acte religieux, légitime, la main d'un juif nouée dans sa foi? Et même s'il relève de motivations philosophiques ou poétiques, authentiques, est-il pardonnable? Dans les poèmes, c'est le sang, pas un relief de plaine ni de montagne qui change la nature de l'homme. Le meurtre est dans ses yeux, pas le coup de poing, ni un couteau, ni une balle qui perfore le cœur. Ami, plus de temps. Aucune photo miraculeuse n'effacera les yeux rouges. ערב טוב לכולם. איזה מקום מדהים. אני באה מתל אביב ואני מתפעלת מהסצנה המיוחדת. אני פעם ראשונה פה. אני רוצה לקרוא לכם כמה שירים מהספר החדש שלי. כולם מבינים עברית? כן. הספר נקרא אהובי הסודי אתה, והספר כולו הוא בעצם תוצר של דיאלוג שהיה לי עם משורר פלסטיני, טארק אל-כרמי, במהלך שנתיים וחצי, בתקופת הסגרים והקורונה. זה התחיל מדיאלוג פוליטי והפך להיות דיאלוג פואטי. כשאני כותבת שיר, אני שולחת לו את זה באנגלית, מתורגם לאנגלית, והוא כותב לי שיר תגובה. והוא הוציא ספר בנפרד, ואני הוצאתי ספר בנפרד, ולפי מה שהבנתי ממישל, הוא הולך לעשות ספר משותף בצרפתית. אהובי הסודי אתה, אנרכיסט שמתקן לי את שפתו בשפתי. זה שלא יראה אותי באדמתו, זה שלא יראה אותו באדמתי. אבל הקולות שלנו מרחפים כמו מתחים בעולם. ההיסטוריה שלך נכתבת בדיו שיוצר במפעל האהבה שלי. Mon amant secret, toi, anarchiste qui me corrige, sa langue dans la mienne, il ne me voit plus sur sa terre. Lui que je vois sur la mienne, mais nos voix sont comme des missiles tirés sur le monde. Ton histoire s'écrit avec l'encre, fabriquée par mon amour. שיר נוסף ובעצם פואמה נכתבה ממש במהלך ג'וגינג על הטיילת של תל אביב. אני
הייתי מנהלת איתו שיחות עם אוזנייה ועושה את הג'וגינג שלי בערב. והוא אמר לי דברים מאוד מטלטלים. ופשוט סיימתי לדבר איתו, עצרתי וכתבתי את כל הפואמיה הזאת בפלאפון. למשורר פלסטיני, ידידי היקר, אני מביאה לך את השיר שלי כמו חתיכת בשר מדמם משולי שירי הקרוע. שעת חצות מסמנת בינינו גבול. אתה אומר מכאן אני, ושואל אותי, מאין את? מאין את? האם את לא חיה על אדמתי? רוח סוחפת את שנות שעוני במדינה החייתית הזאת, שמובילה את רגליי להתהלך בעולם, שמניקה אותי משד של אמא האדמה. אני? אתה רוצה לדעת מאין אני? מכאן. כן, אני מכאן מדורי דורות. מההיסטוריה המלכותית המאובקת. אני מכאן. אתה מכיר את ההיסטוריה? אתה יודע מה היה פה קודם שדרכת על האדמה הזאת? קודם שסבא שלך חרש את האדמה הזאת? כואב לי. ואני מבינה את הפצע. אך סלח לי, אני רדופה. וביקשתי לחזור לאדמתי הבטוחה, יהודייה אני. ככל שהרחקתי נדוד, התהלכתי קרוטת ודאות, ערופת אדמה. כן, זו מולדתך. אך שלי הם המים, האבק, הסלע והכורכר. כבר 5,000 שנה. כאן סומנתי, כאן נקבע גורלי, מכאן גורשתי, לכאן הרגתי. הסתרתי זהות בגלות כדי להינצל, כדי להתחבר עם הספסוף של עם שנותר לי. לכאן קיבלתי ויזה לצאת כשבברית המועצות אמרו לי שנים נייט. הצער שלך הוא גם הצער שלי. איך ישנת? אתה שואל אותי בוואטסאפ ממש לפנות בוקר, לפני שהשמש פייקה. החלום שלי נדד בעולם, חצה אוקיינוסים, ודיות וקרמים, דילג על חומות, חוזים וקרעי מלחמות. הסירוב דיבר שפות זרות. רק לאהבה הייתה שפה אחת. גם אותי הצללים רודפים. אני קורבן שעוטה מסכה של מנצח. כתוב משורר, כתוב הכל. את הדמעות שלי אני שופכת לדיו שלך. ובדמעותיך אני מנקדת את הכתב שלי. השירה היא האוטונומיה היחידה שנותרה לנו בעולם הולך ומתקדר. פיסת החירות היחידה, המקום הבלבדי, ההצלה הבלבדית. אף כי אתה בגאולה לא מכיר. הרי אתה אנרכיסט שמאמין ביד מצולקת ובעיקר באהבה. מוכן להיפגש איתי גם אם היסטורית אני האויבת שלך. איך אתה ישן ידידי? האם אכלת? אני מנגנת עכשיו בפסנתר. תסתכל. אני מנגן בחליל ני. תשמעי. נדבר. נדבר. Un poète palestinien. Cher ami, je te donne mon poème comme une tranche de chair sanglante. Minuit, c'est entre nous la marque d'une frontière. Tu dis, c'est d'ici que je viens et tu m'interroges,
d'où je suis? Ne vis-tu pas sur ma terre? Un vent torride balaye mes années fracassées dans un pays inhumain qui pousse mes pas de par le monde et me nourrit au sein de la terre-mère. Tu veux savoir d'où je viens? Moi, de par ici. Oui, je suis d'ici depuis des générations, d'une royauté de poussière collée à la peau. Je suis d'ici. Tu connais l'histoire? Tu sais ce qu'il y avait ici avant que tu poses le pied sur cette terre, avant que ton grand-père ne laboure cette terre? Je souffre et je sais ta blessure, mais je comprends que je suis pourchassé. J'ai désiré revenir sur ma terre refuge. Je suis juive. Au plus loin de moi, je vivais sans tête, ni racines, amputé de terre. Oui, c'est ta patrie, et la mienne, l'eau et la poussière, la rocaille et le sable, depuis 5000 ans. C'est d'ici que j'ai fait signe, mon destin scellé, puis chassé et aspiré. J'ai caché une identité dans l'exil pour être sauve, pour me rattacher au reste de mon seul peuple. C'est pour revenir ici que l'Union soviétique m'a refusé pendant longtemps de sortir. Ta tristesse est aussi la mienne. Comment as-tu dormi, me demandes-tu sur WhatsApp, quand le soleil se lève? Mon rêve a parcouru le monde, traversé des océans, des rivières et des vignes. Il a enjambé des murailles, des contrats, des accords cachés, conclus, déchirés par des guerres. Le refus parlait toutes les langues. Seul l'amour avait une langue unique. Moi aussi, je suis hanté par les ombres. Je suis une victime qui porte un masque de vainqueur. Poète, écrit, tout. Mes larmes, je les répands dans ton encre. Et les tiennes me permettent d'écrire. La poésie est la seule autonomie qui nous reste dans un monde de plus en plus morne. Seul rayon de liberté, unique lieu de salut, quand bien même tu l'ignores. Un anarchiste qui croit aux cicatrices de l'amour, prêt à me rencontrer, même si je suis ton ennemi historique. Poète, as-tu bien dormi et mangé? Je joue maintenant du piano, regarde. Et moi de la flûte, écoute. Nous parlerons. עוד אחד בעברית. אני אקרא שיר נוסף מתוך הספר, את השיר האחרון בספר, שנקרא "איפה השלום?". פתאום זה התחיל, פתאום זה נגמר, והאדמה התרחשה. פה גדול בלע את הים, הרוח כבשה את הסוד. אני שבה הביתה מהחלום. תכף תשאל, איפה השלום? ואני אענה בקול צלול ורם, איפשהו שם, איפשהו כאן. יפה מאוד. תודה. אני רוצה להתחיל עם אליאס כהן, שהוא לא יכל לבוא היום. חבל, אין לנו תרגום בעברית, אבל אני אקרא משהו בצרפתית, כי זה מאוד יפה. Difficile l'écriture de la poésie, comme la déchirure de l'âme, comme l'union de l'homme, comme la mer. D'un seul coup, le poème est conçu, où il meurt. Difficile l'éclosion du cœur, un océan de conscience blanche. Même si un bâton le partage, il ne se redresse pas comme une colonne d'eau. Et tous les rêves, images, désirs, sombres, au plus profond, les visions, les folies, les énigmes et les lois que tu as portées et créées. C'est pourquoi, mon fils, apprends de l'amandier le secret de la fleur soudaine. Les épreuves et le chagrin disparaîtront loin de toi. Lien. Pour mon fils, Alia. L'homme traverse le méridien de sa vie quand son fils passe la ligne de ses yeux. C'est ce que j'ai découvert cet hiver. D'ici, tu vas plus haut, et moi, j'ai l'impression d'aller plus bas.
Depuis un mois que nous prions ensemble, tu enroules les téphilines 7 fois et tu récites les mots de la bénédiction. Je dis, mon fils, moi, mon père, les pères de mes pères, hier, ta mère et moi te mettions au berceau, et ce matin, la porte s'est ouverte sur un jeune homme. Nos vêtements ont séché, comme des jumeaux. Et moi, je vois sous tes bras, à côté des signes de ta virilité, sortir 2 ailes de colombe dont tu ouvres l'espace. היה פנדמיה וגם בארץ וגם בצרפת היינו סגורים בביתנו והיה מישהו, פסקל גטון, שאתה מכיר, רוני, שלקחה יוזמה להקריא ולהקליט שיר כל יום. ויום אחד היא קראה שיר של רוני, וכל השם האלה פורסמו בתוך ספר של לבנט, seul aux confins, לבדה לבדי בגבולות. דמם. רוני כתב את השיר הזה, אני קורא את התרגום הצרפתי שלו. לא, בשביל השיר שלו. דמם. Aujourd'hui, chaque mot est une tuile du toit de la maison que je construirai demain. Dehors, il fait froid. Ce n'est pas la gifle du vent de mars ou la verse de grêle du mois passé. C'est un coup bas sous la ceinture. La nature est un coup de poing qui ne connaît que le mot knock-out. 2000 ans, Philippe envoie des photos de cercueils. Quel gâchis de sacrifier le bois rouge de l'acajou pour l'enfouir dans la terre. Je vois encore les dernières gouttes de la bouteille de Martini et ce bar de Milan où on le consommait. Pour ceux qui ont oublié, tout commence par un vermouth à 18 degrés aromatisé de plantes. Buvons en leur mémoire Rosso, Bianco ou Extra Dry. Salah m'appelle de Paris. Un vent mauvais souffle aussi dans la ville où nous sommes nés. Un corona bagdadien avec des arabesques. C'est tout ce qui manquait encore à l'Irak. Ici, à Ramat Gan, je veux faire galoper le pinceau comme Bachir Abou Rabia peint ses chevaux, des couleurs de l'infini. Je veux que le Kyuzo des 7 samouraïs nous sauve, qui vienne et tire son sabre comme l'enfant serre le dernier bonbon dans sa poche, pour rappeler au cellophane qu'il doit protéger cette douceur de la morsure du monde. Demain, les suies deviendront le toit métaphorique d'un café, par exemple. Là, nous comprendrons enfin qu'une goutte de lait dans la tasse de café peut créer un nouveau monde. Très beau. רוני, השיר שנקרא נקרא נקמת הילד המגמגם. זה מופיע בתוך הפסנתר הבוער, ספר שיצא, שמישל תרגם בהוצאה של ברונו דוסי. זה הספר השני שיצא שם, הראשון יצא עם משורר עיראקי גולס, סלאח אל-חמדני, והשיר אומר כך: היום אני מדבר לזכר המילים שפעם נתקעו לי בפה, לזכר גלגלי השיניים שפוררו הברות מתחת ללשון והריחו את אבק השרפות ברווח בין הלוע לשפתיים החשוכות. חלמתי אז להבריח את המילים שנארזו כסחורות גנובות במחסני הפה, לקרוע את אריזות הקרטון ולשלוף את צעצועי האלף בית. המורה הייתה מניחה יד על כתפי ומספרת שגם משה גמגם ובכל זאת הגיע להר סיני. ההר שלי היה ילדה שישבה לידי בכיתה ולא הייתה לי אש בסנה הפה כדי להבעיר לנגד עיניה את המילים שנשרפו באהבתי אותה. הכותרת של השיר היא נקמת הילד המגמגם, ודקה אחרי שהוא פורסם
התקשרו 3 בנות מאותה כיתה, וכל אחת שאלה אותי אם כתבתי את זה עליה, אז זהו. La revanche de l'enfant bègue. Je parle aujourd'hui en souvenir des mots coincés dans ma gorge, en souvenir des roues dentées qui écrasaient les syllabes sous la langue et sentaient la poussière des incendies entre le gosier et les lèvres noircies. Je rêvais alors de sortir les mots en contrebande, comme des marchandises volées dans les cavernes de la bouche, déchirer les paquets de carton et extraire les jeux d'alphabet. Main posée sur mon épaule, la maîtresse me dit que Moïse, lui-même, bégayait et arriva néanmoins au mont Sinaï. Ma montagne à moi était une fille assise en classe à côté de moi. Aucun feu dans le buisson de ma bouche ne brûlait devant elle. Les mots consumés par mon amour. On n'a pas fait de répétition. אני אקרא שיר שמוקדש למשורר שאנחנו, מישל ואני מאוד אוהבים. מישל התחיל את הקריירה המולית שלו בארץ, הייתה לו הוצאת ספרים שהוציאה ספר אחד. להוצאה קראו קדים, והמשורר הראשון והאחרון שתורגם בהוצאה הזאת היה אדוניס. וזה השיר שהופיע שם. שלום לאדוניס המלך. אתה שואל, מהי מטאפורה? ועונה, כנפיים מרפרפות בלבבות מילים. ואני נזכר בכף ידך נוחתת על הכתף הממשית של ביתי בעיר קטלנית ריקה מציפורים. היא התנצלה שהערבית שלה היא תוצרת מגמת מזרחנות בבית ספר בו למדה, ואתה אמרת לה שהיא טובה משאריות המילים תוצרת בגדד שנחנקו בפי. הגיע הזמן, חייכת, שהבת תלמד את אביה את שפת אמו. אמי, אדוניס, היא שומרת היער בו שתולות מילים המחכות לנביטה. ביתי נולדה מלב שחרטתי לכבוד אהובתי על אחד הגזעים, והשפה היא כל צחצוח חרבות הרוח במה שנשאר מבלוריות העלים. Alors, salut à Adonis roi. Quand tu demandes qu'est-ce qu'une métaphore, tu réponds des arbres qui battent dans le cœur des mots. Je me rappelle ta main atterrissant comme une aile sur l'épaule de ma fille dans une ville catalane sans oiseaux. Si elle s'excuse pour l'arabe qu'elle a appris à l'école dans ses études de langue, tu réponds qu'il est meilleur que tous les mots nés à Bagdad mais étouffés dans ma bouche. Tu souris. Il est temps que ta fille apprenne à son père la langue de sa mère. Ma mère garde la forêt où sont plantés les mots qui attendent de germer. Ma fille est née du cœur gravé pour celle que j'aime sur le tronc de ces arbres, et la langue et la voix des épées froissées dans le vent sur ce qui reste de la lame des feuilles. תודה, רוני. אני רוצה להגיד, רק עוד דקה, עוד משפט אחד ברשותכם. אני שמע כמו אדם שמדליק משואות, אבל לא אכפת לי. מה שמישל עושה בשנים האלה, מרגע שהופיע לבנט ועד היום, זה פעילות שאף אחד לא עושה. הוא לוקח את השירה העברית והוא מציב אותה בחלון הראווה של כל מקום בצרפת. אני אומר את זה מכיוון שהייתי איתו בהשקות של הספרים בפריז ובדרום צרפת ובאוניברסיטה בז'נבה שהזמינו אותנו, וזה דברים שבאמת הם נפלאים וגדולים, ואני מקווה שהמפעל הזה ימשיך, אבל גם שמישל יצליח לקבל מכאן סוג של תמיכה או סוג של עידוד, כי באמת זה פעולה של שגריר תרבות, וזה פשוט נפלא. תודה רבה, מישל. Absolument. אני אקרא את השיר שעל שמו נקרא ספר השירים שלי בעברית וגם בצרפתית, למרות שהספר בצרפתית הוא אסופה
ולא אחד לאחד הספר. השיר נקרא שיר למרים, והוא בעין מוטו של כל הספר וגם של ההתחברות שלי למרים המקראית ומרים מאם המשוררות ועוד. שיר למרים בעומדה על שפת היאור. מספריית היקום שלפתי דמותך, ממרחקי מקרא קראתיך. גלשי על סליל הזמן, עלי על המסך, תופים יתופפו מעליהם ונאמר הללויה. הסוף בכה לך אחות גדולה, הזיל דמעות תנין, תנינים מתחזים במסכת אדם ערבו, ואת דומם שטה חבצלת לבנה בשדה הראייה, מושכת חוטים בחוכמה חרישית, מנווטת סתרים, מתייצבת מרחוק, מנגד רואה עלילות, עליהן לא תבואי. יום ליום יביע נביאה, שפת קדומים שופעת, באה אל השירה החדשה הזאת, מותחת באוב את חבלי המילים. עלינה באר נודדת על מקומה, כבוד בת השיר לך קשוב. אמרי את אשר עם ליבך, עני להם שוב ושוב. שיר למרים בסתר הסוף. בואי אישה, עלי מן הנשייה, כופלת מרי לרבים, דולה ים לא נתפס. מה תתמרמרי? אמרי בפרצוף. מה בצע בחוכמה, אם קולך לא נשמע. Poème pour Myriam. Pour toi, Myriam, ce poème sur les rives du Nil, c'est ton visage éloigné du temps que je lis dans l'archive biblique. Il glisse sur la spirale du temps, il remonte sur l'écran. Roulez, tambour, chantons Alléluia. Le roseau a pleuré, grande sœur, versé des larmes de crocodile. Il portait des masques d'hommes aux aguets, et toi, silencieuse, flottant, comme un lys devant nous, tu dévides les fils avec une paisible sagesse. D'une navigation secrète, tu entrevois venir vers toi de futures intrigues où tu ne te diriges pas. Jour après jour, la prophétie jaillit, une langue ancienne fleurit. Elle chante dans cette poésie nouvelle. Elle tire de l'oubli le pincement des mots. Ouvre-toi, comme le puits errant accompagne tout lieu. Majestueux, le poème, il t'écoute. Ce qui est dit dans ton corps, dans ton cœur, redis-le encore. Poème pour Myriam, dans le secret des roseaux. Viens, femme, émerge de l'oubli. Multiplie ta révolte, apporte une mer impalpable avec toi. Pourquoi devenir amère? Dis-nous en face à quoi sert la sagesse, si ta voix, on ne l'entend pas. אני רוצה להודות למישל על כל הדברים היפים ועל ההשקה בפריז שהייתה מהממת מבחינתי במלון, מה? כן? רמבו, כן? מלון על שם רמבו, מלון ספרותי צרפתי, וזה היה ממש כיף גם להיות ביריד שהיה אז בסתיו לפני שנה. לפני שנה רק? כן, זה נראה כמו... אז אני גם מקדישה את השיר הזה שאני רוצה לקרוא, שיר לא רחוק מפה, הקדשתי למתרגם שלי לאנגלית, טוני רודולף, שגם כתב את המבוא לספר הצרפתי, והוא קצר. דע מאין באת ולאן אתה הולך, לטוני. אדם יושב מול שער ואינו יודע לאן הוא שייך. מאחוריו עיר בחנה ומלפניו מעבר לחומות מרמזים מבנים דמויי קרת. במרחק יש שמעון. אולי גם מלפניו עיר אחרת, והוא תוהה לאיזה צד להעביר את עצמו. כל לילה סיפורי אלף או שיר מוליכים את נפשו שולל, והוא מאמין שלית דין
ובכל זאת הוא ממתין. כל בוקר ממציא את עצמו מחדש, מכשיר את מאודו לקראת הבאות. מלכים מוכתרים, מלכים מודרים, שער נפתח, שער נסגר, שער נשבר, ואדם נשאר כפות לנסיבות.